בגדים למתבגרים. למי אני קוראת מתבגרים? 10 עד 14. זה יכול להיות בגדים שאת מחפשת לו לבר מצווה, או סתם לשבת או ליום חול. יש נערים בגיל הזה שהם קצת יותר גדולים, ויש נערים שהם קצת יותר קטנים. בואו נראה למי מתאים מה. אני מתחילה בחנויות שהן מיועדות לנוער, אם זה פוקס, אם זה רנואר, 24/7, שם אפשר למצוא בגדים במידה יאנג. חוץ מהם מתאימות לנערים שהם טיפה יותר גדולים, הם כבר טיפה עם קריצה לגברים. לנערים שהם קצת יותר קטנים, אני ממליצה להיכנס לקידס, לחנויות הקידס, ושם לחפש את המידות הגדולות ביותר. אם זה זרה ו-H&M שיש להם יחסית מידות שופעות עד 13-14, ואם זה גולף ופוקס שיש להם גם מידות יחסית גדולות. במכנסיים, שימו לב, גם להתייחס ליאנג או למספרים, או להתייחס לאקסטרה סמול, ובכל מקרה כדאי לשים לב לגזרה. לנערים שהם טיפה יותר צרים, כדאי למצוא גזרות צמודות, סלים פיט ופיט, ולנערים שהם טיפה יותר רחבים, מתאימים גזרות רחבות יותר, שבעצם לא נצמדות להם לגוף, ומדגישות את הרוחב. אז בהצלחה לכם, ומזל טוב אם יש בר מצווה בקרוב.